רחמים הרב, רחמים. אתה רוצה רחמים? תחליף שם. תשמע, אנחנו פה בתוכנית מקבלים פידבקים טובים, זה תופס. אתה יודע שאני תמיד מזכיר את זה שבתור חוזר בתשובה, גם אנשים אחרים, דתיים יותר, דתיים פחות, יש כל כך הרבה סטיגמות ואמונות תפלות סו-קולד, שהתוכנית הזו, הכוונה שלה, הקונספטואלית שישבו על זה המפיקים, הייתה באמת להראות שהתורה היא באמת יש לה כוח יותר עדיפה, ויש הרבה מיתוסים שרוצים לנפץ. אנחנו ניגע היום בנושא הרחמים, ולכן בגשתי רחמים על ההתחלה. אבל גם כדי לברר את נושא הרחמים, אני רוצה להיות תקיף בנקודות הנכונות. עד כמה ניתן לרחם, איפה מרחמים, מה זה בכלל המושג רחמים, יש רחמי שמיים, רחמי דהרה, רחמים. הקבלה... מותר לרחם? הקבלה חידשה דבר חדש. במזרח אנחנו מכירים שני כוחות שנלחמים זה בזה כל החיים, כוח הטוב וכוח הרע. למעשה כל הבריאה בנויה משני כוחות, זכר ונקבה, שמיים וארץ, חום וקור, חושך ואור. כל הבריאה ברואה משני נתיבים שאין פשרה ביניהם. פשרה פירושו, כל אחד מוותר על משהו. באה תורת הקבלה וחידשה קו חדש, קו אמצעי חדש, קוראים לו קו הרחמים. קו הרחמים, חידוש. שאין פירושו עוד פעם שזה קומסי קומסה, חצי מפה, חצי משם, זה יצור חדש שמשלב שני כוחות ביחד. בין השחור והלבן של יום ולילה למשל, או רע וטוב, זמן הדמדומים. נהיה עכשיו אפור או נהיה צבעים? נהיה צבעים, לא נהיה רק אפור, נהיה צבעים. רחמים זה לא דבר... בדיוק, זה לא בריאה... נפתח את הספקטרום. נפתח את הספקטרום. למשל, ניקח דוגמה. איך קוראים לאותו איבר אצל גוף האישה, שממנו יש לה את הכוח הילודה האדיר שאצל גברים אין? תזכיר לי? רחם. רחם. למה זה נקרא רחם? מלשון? רחמים. בוודאי, זה מלשון. תמיד מפתיע אותי מה... מה לעשות, אני מזל לי אוהב להפתיע. רחם, כי שם זה מקום הרחמים הגדול ביותר, שזה מעבדה אדירה שיכולה להביא חיים לעולם בשיא הרחמים, יצור מושלם, שזה נס שכולו מושלם. אצל גבר, כמה איברים יש אצל גבר? 240 ו... 247? אצלך, אצלי יש 248. מה? הייתה פה עוד אצבע. כמה זה 248 בגימטריה? רמ"ח. תזכר קצת עם המילה הזאת. רחמים. עכשיו, אז יוצא... אז לגבר יש את זה במספר האיברים, לאישה יש את זה במקור הילודה? לגבר יש מספר, בדיוק. כל כולו של הגבר זה מציאות שצריכה להביא רחמים לעולם. זה גם העניין של הבגרות, שגבר מתחיל למשל להזקין, כי מבחינת הקבלה, הזקן בעצם מסמל לנו את אפשרותנו להביע חסד, רחמים כלפי הזולת. ואילו אצל אישה, כוח ההולדה שלה מסמל אצלה את הכוח המהותי. גם מרכז הכובד של אישה, הוא נמצא באמת באזור הבטן, באזור הקיבה והרחם. כי זה הדבר המרכזי שהבריאה בנויה על פיו. גם בורא עולם. הרי כתוב שהאדם נברא בצלם אלוקים. מה הפירוש בצלם אלוקים? שאני בדפוס של בורא עולם. השואלים שם הרמ"ק, רבנו משה קרדובר של ספר תומר דבורה, הקבליסטי, מורו ורבו של הארי הקדוש. וכי אני יכול להיות כמו בורא עולם? הרי הוא אש אוכלה. בשבילו השמש זה פנס קטן. אז מה אני אמור לעשות? מה, תדבק במידותיו. מה הוא רחום? אף אתה יהיה רחום. למה בחר דווקא ברחום? למה דווקא ברחום? כי רחמים, למרות שאמרנו, זה קו האמצעי, יש בו נטייה קטנה לצד ימין. כלומר, זה לפנים משורת הדין. לא נחרבה ירושלים, אלא שהעמידו את הדברים על הדין. היה לו מזמן, למשל בכפר סבא, דוגמה, אישה נהגת, וטקסי מונית רבו על איזשהו מקום חנייה. חשוב ביותר. יצאו מן הרכב והתחילו להתלהם זה עם זה. האישה הוציאה מהתיק שלה איזשהו... ספרי? לא ספרי, אלא דבק. והיא הרתה את זה, או היא לחצה על השופרת לתוך העיניים של הנהג מונית. כשהם הגיעו לבית המשפט המחוזי בכפר סבא, הנהג מונית אמרה, היא עשתה לי שפריץ לתוך העיניים, היא אמרה, לא, אתה נכנסת לי בתוך הדבק. יש פה שתי צדדים של המטבע. דווקא בגרסתה. דווקא בגרסתה. רחמים זה למרות שזה המקום שלך. אתה יודע מה, אני לא רוצה להתלהם איתה, אתה אח שלי, אנחנו חברים. לא שווה להילחם על דברים. אני מרחם גם שלא שייך, גם שלא צריך. אני עושה לפנים משורת דין. לפעמים זה מציל חיים. דוגמה, במסעדת סברו, דקה אחת לפני הפיצוץ ישבו זוג צעיר בחוץ מול פינתו בירושלים של רחוב יפו וקינג ג'ורג'. בא אליהם זוג נוסף, איזשהו בחור טוויל, ואמר לבחור שיושב שם עם חברה שלו, תעשה לי טובה, תשתמש בשמפו, שמפו זה תתחפף מכאן.
אם היו עכשיו באים אליך, בתור 1.90 מטר שאתה, עם כל הכוח והגבריות והשובל... באמת דיברת. אני מתחפה. תלך. והיו אומרים לך, עם בת זוגתך, תקום, תלך, רק רגע, זה לא מתאים לאגו שלי, היית קם והיית מראה לו את נחת זרועך לפחות. הוא אמר, כבר התחילו לאכול, בוא ניקח את כל הדברים, ניקח פנימה ונלך פנימה. הוא עשה את זה לא בגלל חיוב, אלא בגלל שהוא לא רצה להתלהם. הוא ראה מקום של רחמים, גם על עצמו, גם על חברתו וגם על כל המצב. הם נכנסו פנימה, עברה פחות מדקה, הזוג החדש נכנס, ישב בחוץ, בום! וכל המקום ששם הם ישבו עלה השמיימה. זאת אומרת, לפעמים רחמים זה דבר שהוא אדיר. יש לנו, יכול בעצם הרחמים הזה להיות קודם כל דבר שהוא אדיר כלפי הזאת, כי זה מידתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים ללמוד את זה מתוך הבריאה אפילו. אנחנו אומרים בבוקר בתפילה, ורחמיו על כל מעשיו, או המאיר לעולם כולו וטובו ברחמים. מה זה ברחמים? בוא נחשוב שהשמש הייתה עולה בבת אחת. או... ככה בקושי ככה. גם בקושי. עברתי רק מהדיבור הזה. או שהשמיים היו בצבע לבן, רקע לבן. זה ממש מסנבר. Boring. לא, it's not only boring, it's stunning, זה מסנבר. סוף לרייבן ולכל מיני חברות משקפיים. כשהשמש עולה לאט לאט, ושהצבע שבשמיים הוא צבע תכלת, שהוא צבע שהוא נוח, נינוח, נעים לעין, זה גם כן, אנחנו רואים את זה מתוך הבריאה, את הרחמים שנמצאים. רחם עליי הרב ותן לי יותר לרחמים עצמיים. אני תמיד חושב על עצמי, וגם הקהל שלנו, זה אנשים, קצת אנחנו אגואיסטים, אוהבים את עצמנו, כן? אז על עצמי אני שואל, הטבע 10. רחמים עצמיים, מותר? זה לגיטימי? צריך לחלק בין דפוס הקורבנות לבין רחמים עצמיים. קורבנות? קורבנות מלשון קורבן. אדם שתמיד אומר, מנצלים אותי, לא מבינים אותי, אף אחד לא שם אליי. כן, בקיצור, אני סובל. אוף. אופניק. אז זה לא משהו שחיובי. צריך מאוד להיזהר, הקו, החותך בין שני הצדדים הוא מאוד מאוד עדין. לעומת זאת, שאדם אלו רחמים עצמיים שידע לסלוח לעצמו. שיעשה לעצמו דברים. אני רוצה, ניקח דוגמה, הרבה נשים למשל, במסירות נפש גדולה מאוד תומכות בבעליהם ובילדים שלהם עד זמן שהם עוזבים את הבית וגדלים. ואז אותה אישה נשארת ללא התפתחות עצמית. אנחנו בדור של New Age, של התפתחות עצמית, של העצמה אישית, של הגשמה. אני תמיד אומר לכל תלמידה ותלמידותיי, לכו תגשימו את עצמם. אל תחכו שהילדים יגדלו. זה סוג של רחמים עצמיים. אני כן חושב על עצמי. התורה דוגלת בזה, חייך קודמים. בוא תעשה משהו למען עצמך. זה הפוך על הפוך. מזה שאני מרחם על עצמי, אני דואג לעצמי ולא מרדים את עצמי עם כל מיני שגיונות של אחר כך וזה, ובעצם... ולכן אני רוצה לשאול אותך לראות אם הבנת מה שאמרתי. אם אתה עכשיו רוצה להגשים חלום, מה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות? להגשים אותו, לעשות אותו. להתעורר! נכון. מישהו שלח לי חידה, אחד שעוקף את האחרון בתחרות ריצה, איזה מקום הוא? אני שובר את הראש. איזה מקום, אחד לפני האחרון, לא, אם הוא היה, לא יכול להיות שהוא עקף אחרון, כי הוא היה אחרון. להתעורר. טוב, it's a wake-up call. Good morning Vietnam. והחיים עצמיים הבנתי איך זה הולך לגבי, אנחנו עולם הומני כזה, ואנחנו תמיד דואגים, לא מתוך אלפיה מתקנת, באמת, כי כל אחד מאיתנו קצת ימני, קצת שמאלי, קצת נושא של חיות. אני יודע, מישהו שלח לי אימייל יפה, והוא אמר לי, מה המשותף? בהתחלה הזדעזעתי בין רבנים וכלבים. אז הוא אמר לי, במייל הזה קראתי תוך 10 שעות דבר מאוד מאוד שהחכים אותי, וכדאי גם לכם לשמוע. הרבה. הוא אמר שהמשותף להם שאנחנו מפחדים מהם. מה זאת אומרת? הוא אומר, אתה הולך עם כלב בבני ברק, אז אתה רואה את הילדים קופצים אחראים, הם לא רגילים לראות חיות, כי אין כמעט חיות בבני ברק. הרב מסתובב בצפון תל אביב, כבר פחות, האזורים שהם, אי אפשר להגיד שכוחי כל, אבל כשאין מציאות תורנית יומיומית, אז אנשים נבהלים, מה הרב עושה פה בשכונה? והוא אמר, התשובה לזה פשוט להתרגל. אם דתיים התרגלו יותר לבעלי חיים, ובמציאות של היומיומית שלהם, ואנשים בצפון תל אביב התרגלו לרבנים, לא יפחדו מאלה, אז זה המשותף ביניהם. מותר לחמול על חיות, לרחם על חיות? אז אני אענה לך על ראשון ועל אחרון. אני שמעתי מאחד מגדולי הרבנים שהוא גם מרצה, ומאוד נגע לליבי כי גם אני, מה המשותף בין הרבנים לבין כלבים, והתשובה היא שב-2 בבוקר על הכבישים מוצאים רק את שני אלה. למעשה דבר נפלא יוצא מכוח התורה. חיות שנמצאות בעולם זה לא סתם, הרי במבול של נוח הביא לתיבה זוגות את כל החיות.
היום שאנחנו מוצאים חיות בכל העולם, שמשפחות שבאוסטרליה ובניו זילנד ובדרום אמריקה הם אותה משפחה, זה בעצם מכורח גם לידת היבשות מצד הפיזיקה, וגם מבחינה רוחנית מזה שכל החיות בעצם היו ביחד תחת חסותו של נוח. מה הוא עשה נוח באותה שנה? הוא בעצם התפקיד שלו היה למצוא רחמים בליבו, לחמול על כל בריאה, גם על הנחשים וגם על העקרבים וגם על אותם חיות אדירות שנמצאות שם כלכאורה מפחידות. וזה מעניין ומדהים שיש לנו בידינו פרק שירה. פרק שירה שם בעצם אומר מה כל חיה בעצם שרה. עכשיו, יש אומרים באמת שכל חיה בעצם יש לה את השיר שלה, ואני לא מבין את שפת החיות, למרות שאני משתדל. דוקטור דוליטל, שלמה המלך ידע את שפת החיות, אגב, מה אמר? כן. כן, ידע. אבל יש באמת אומרים שכל חיה, כשאני רואה אותה, היא גורמת לי, במהות שלה, לראות את השירה המסוימת שאני, ביני לבין בוראי, יאמר כתוצאה מהחיות. ועל כך אתה צריך לחמול בה? ועל הקרבים, שואל פרק שירה, מה אומרים? איזה שירה הקרבים אומרים? ורחמיו, מזמור לעקוץ. ורחמיו על כל מעשיו. למה? רחמיו על כל מעשיו. כיוון שהקרב הוא יצור שתמיד נמצא מקום צחיח, שמם, מתוך ההריסות, ומשם הוא יוצא לראות את הדבר הזה, את המטמורפוזה, זה קודם מטה, רק פוזה, זה של רחמים. עכשיו, יש לנו עניין בתורה, וככה נפסק להלכה, שמצווה מן התורה לרחם על החיות, ויותר מזה, מותר לא לצייר חיות. כלומר, יש לנו איסור חמור, צער בעלי חיים, איסור מן התורה. יותר מזה, אם יש לי עכשיו כלבלב, צ'יוואווה, קטן, נחמד, חמוד, שאתמול עשיתי לו אבטלה עם הולדת, זה לא אפרו. ובבוקר עכשיו אני קם ואני רוצה לאכול את הפצפוצים שלו, וגם הוא רוצה לאכול את הפצפוצים שלו, את הדוגלי שלו. מי קודם לאכילה? אני או הוא? האמת שאני מכיר את התשובה, זה היה מאוד מפתיע. אני אגיד את זה כמישהו עכשיו בתוכנית קבלות לקח על עצמו, וזה בהתחלה הפתיע אותי, שהוא מעכשיו מתחיל להכיל את האכילה שלו. לא הבנתי מה זה, והוא הביא לי מהתורה שיש, לפי פסוקים לומדים שקודם שיש למישהו בעל חיים שלו. לא סתם, מפרשת קריאת שמע, שלנו. עשה בשדך לבהמתך קודם, ואחר כך אתה ואכלת ושבעת. עכשיו תחשוב... זה דווקא לחיה שלי, נכון? עכשיו תחשוב שזה חיה שלך כשיש לך צ'יוואווה קטן, אבל אם יש לי לול של תרנגולות, 1,500 תרנגולות, או יש לי רפת של 2,000 פרות, עכשיו מה תעשה, מתי תאכל? החשמליזציה של היום, לוחץ על כפתור, נשפך להם... אבל הנקודה היא אחרת, הנקודה היא שהתורה בעצם מציבה לנו עיקרון. שכיוון שאנחנו בעצם אחראים על העולם. גם חמור טעון לפני חמור זה. כיוון שאנחנו אחראים על העולם בעצם, אחראים על העולם, האחריות הזאת לא נובעת משליטה אכזרית, אלא אדרבה. פה יש לנו עניין באמת לראות את הצלם אלוקים שבנו, אנחנו החיה היחידה בטבע שהולכת על 2. כל שאר החיות בעצם צועדות על 4. אז האחריות שלנו צריכה להיות מתוגמלת או מבעת על ידי הנקודה של רחמים. זאת אומרת להראות, זה דווקא לא להראות לאחרים. נתן לך עוד נקודה חשובה לשנייה, כן. שאני עכשיו קניתי נעלי אור, באלדו, 600 שקל, חבל על הזמן. אחלה נעליים יש להם אגב. כן. סתם, אני אומר, זה ולא נעשה להם פרסומת, גם קסטרו, כולם טוב, גוצ'י. כולם טובים. כולם טובים. כשאני אקנה אותם נעליים, יש לנו הרי עניין, שקנית בגד חדש, ואתה נהנה ממנו, אתה מברך שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אבל נעלי אור, או פר קוט של אישה ב$10,000, ששמה כמה את המין קוט, ואיזשהו פרווה של ארנב. מברכים על זה שהחיינו? אני חושב שכן. התשובה היא חד משמעית לא. למה? כיוון שהיינו צריכים להרוג בשביל ליצור את המעיל הזה, את הנעליים האלה, אף פעם אנחנו לא מברכים עליו. ואם החיה הזו הייתה מתה מזקנה, או אני יודע שחיות לעולם נוצרו... אנחנו הולכים על הכלל. נוצרו בשביל אכילה, בשביל עבודה, בשביל לשמש את האדם. צודק. אז אם זה משמש אותי לחימה, לא שצריך לבוא לענות אותה. כמו שבשחיטה היהודית, אני לא ידעתי את זה, בשחיטה היהודית זה השחיטה הכי הומנית בסופו של דבר. נכון. אבל אני צריך לאכול ארוחת צהריים, מה אני עכשיו צמחוני? זה טעות להיות צמחוני. אתה צודק, ודרך אגב אני רוצה רגע לגעת בזה, כי הציבור בדרך כלל חושב, כיוון שעשו מחקרים שאולי זה לא, שחיטה זה דבר שהוא לכאורה אכזרי. לא, אני קראתי על זה די הרבה. אנחנו יודעים שהדבר הכי הומני והכי פחות כואב שיש אי פעם לחיה. והתשובה היא, כל זמן שאדם בעצם צורך את זה בתור אכילה, לברך שאנחנו לא מברך, אני מחליף את אותו דבר, את אותו שבח שהחיה הזאת הביאה לעולם, בקוקוריקו שלה, בזה שאני אומר תודה לבורא עולם על ידי הברכה שלי. בעצם אני מכיר בך בתור מקור הברכה. גם אצל הנצרות עושים את זה, יושבים ביחד. אז למה לא יכול לברך את הברכה הזו? אבל שהחיינו, הכוונה שיש לי שמחה גדולה
על סמך זה שאני רצחתי, לקחתי אז פה אתה אומר עוצרי, עד כאן. יש לנו את העדינות הזאת להביע את הרחמים. משהו שנזכרתי בפרקי שירה, דוד המלך, יש שם קטע שהוא... אז צפרדע אומרת, אתה דוד המלך שכתבת את כל תהילים, כתבת את כל השבח, אני בכל יום נותן 3,000 קרקורים, אני זוכר את המספר, יותר שבחים ממך, ומה עוד שאני, שיש חיה אחת ביור שהיא רעבה, אני מפקירה את גופי שהיא תאכל אותי. אז אנחנו, כל חיה יש לנו צפרדע כל כך הרבה ללמוד. בכל זאת, תכלס, כתוב שנושקי הגלים סופם שיצבחו אדם. אז עד איפה אני צריך לאהוב את החיה? יפה. יש לנו עניין שכל המרחם על האכזרים, סופו להיות אכזרי לאלה שצריכים רחמים. זאת אומרת, אני ראיתי את זה במו עיניי כמה פעמים. זאת אומרת, במקום שבו אנחנו יכולים גם לדבר למשל על שהידים שמחזיקים בידיים מצד אחד אישה פלסטינית, מצד שני מחזיקים איזשהו ילד קטן באוזן, מותר לנו לראות בו. ראית את היוטיוב הזה, איך הם חוטפים ילדים להתגונן איתם? כן. אז זה פשוט לא... כשאין לנו ברירה, והאויב הוא זה ששם את עצמו באותו מקום, או כל חיה שהיא מפריעה לי, או מסכנת אותי, או מכניסה אותי למצב שבו היא מצערת אותי, מותר לי לעצור אותה, גם אם המעצר הזה יהיה על ידי כך שאני בעצם מונע או מפסיק את חייה. אתה יודע מה? ריחמנו על מי שצריך לרחם, עברנו את החיות, בואו אני אלך מהמיקרו אל המקרו, קוראים לזה, אפרופו מיקרו-וייב. מה עם הבריאה, כדור הארץ? יש עכשיו טרנד חזק מאוד ירוק שעוטף את כדור הארץ. יש בזה כמו הרבה דברים אחרים, גם התייפייפות וגם אינטרסים, אבל מעל גור עד לגור ליבנו. מותר, צריך לרחם על הבריאה, על החממה, על כל האוזון. אנחנו נתחיל במקום קצת קשה, זה מדינת ישראל. אני באמת שמעתי אתמול כתבה על כך, שלמרות שאנחנו מאוד מודעים לאפקט החממה, וכל ה-Great G's, מדינות העל של נאט"ו וכל העולם רוצים לדאוג לכך, זה שאנחנו לא נפגע בשכבת האוזון ולא נקלקל לנו את כדור הארץ, שזה כביכול כידוע לנו היום המקום היחידי במשך כל תבל, במשך כל היקום, בכל הגלקסיות שראוי לחיים. אנחנו בעצם מגינים על עצמנו כאן. אז כמובן שיש לנו יסוד מן התורה שאנחנו חייבים, מותר לנו וחייבים אנחנו במצווה ושומה עלינו להגן על כדור הארץ בכל מחיר. למה הפייט פה הוא כל כך גדול, אני רוצה להבין? כי אם הדבר הוא כל כך טריוויאלי ומובן מקובל על כולנו, לי יש הרגשה שזה אינטרס של כמה טייקוני על, ראשי כלכלות, אפילו לא מנהיגים, כי המנהיגים רוצים, שפשוט כופים את המחירת מוצרים שלהם, ולא כמעט גופסים מהפה כל מיני שמות של מותגים, כמה זבל יש בחירי ובמקומות אחרים, כמה עודפים, כמה צריכת יתר יש בשביל כמה אנשים... רגע, בואו נתעורר ונעצור את זה, מה קורה איתנו? אוקיי, אז תמיד היה העניין הזה, הרב דסלר כותב מכתב להיות דבר מדהים. בורא עולם ברא לנו גן עדן, כדור הארץ הוא גן עדן. אני חושב שפעם ראשונה שהבינו את זה, כשניל אמסטרונג דרך על פני הירח. הוא היה אדם חילוני, אדם נוצרי אבל חילוני, ושהוא ראה משם את כדור הארץ הכחול לבן הזה, הוא התמלא ליבו בכל כך הרבה אהבה. הוא לא ראה שום מחלוקת, לא בין רוסיה לארצות הברית, לא בין החמאסניקים לבינינו. הוא ראה את האחדות שנמצאת כאן מתחת לאטמוספירה הכל כך שברירית הזאת. אבל בוודאי שיש לנו עניין גדול מאוד להגן בחירוף נפש על המקום. אבל מי בעצם מוציא אותנו מגן עדן הזה? זה השלושה כוחות שנמצאים בתוך נפש האדם. הקנאה, התאווה והכבוד. ברגע שהאדם רוצה לכבוש, ברגע שהאדם רוצה להצליח, וזה בא על חשבון דברים אחרים, אז הדרך הזאת בעצם בדרך כלל מגובה בכך שיבוא על חשבון משהו. פתרונות. מה, אם מותר לי להגן, אז בעצם אני צריך להגן, אז אנחנו צריכים לעבור לחקיקה. איך אני מתגבר על הגאווה והתאווה שלי מחר שאני בסופרמרקט, או בעוד איזה מקום, או בעוד איזה מישהו שנוסע עם אוטו, כי זה מוליד פסולת לעולם. אנחנו צריכים לעבור... תכל'ס, זה המשוואה, היא ברורה. אנחנו צריכים לעבור לחקיקה. חקיקה א', כלל לאומית באום, חקיקה באום בארצות הברית, וחקיקה פרטית כאן בארץ, בבג"ץ, בבית המשפט, שתעבור את יסוד החקיקה, שכל מי שיזהם כך וכך יוענש בכנסים נוראים. כי כשכותבים מאמר, למשל, אני רוצה שנתארים את זה לשפת היום-יום, שנבין שהבעיה אצלנו, האנשים הקטנים, ולא בפוליטיקאים ולא בתעשיינים, כמו שאולי ניסיתי לגמד את זה קודם, או שורש הבעיה. שיש כל כך הרבה נפגעי המחלה הנוראה הזו, סרטן, בדרום, באיפה שמתאמנים מיטב חיילינו, בגלל פסולת. הפסולת הזו זו פסולת שאנחנו מייצרים, עכשיו שהם גמרים לציין את התוכנית, אם אנחנו דורשים עוד ועוד מותגים, מוצרים בשביל התאווה שלנו. עכשיו אתה אומר, רגע, אני רסן, ומה עם כל השאר? מזה שאני רסן, יסתדר העולם, תגידי מה אתה צריך. אז כיוון שהיום העולם נשלט על ידי המדיה, התקשורת,
אז אנחנו נתחיל אנחנו נתחיל עכשיו את האדווה שלנו, אנחנו נטיל פה את האבן, הפצצה, נעשה גלים והדים. אנחנו נבקש מכל הצופים, מכל אחד ואחד, שיקח את האחריות על עצמו, בביתו, בכמה שהוא יכול. בוא תגיד, זה יותר נקודתי, תכלס, תסתכל, הנה המצלמה שלך. לעבור למה שאנחנו יוצאים מהסופר, להשתמש אולי בשקיות שעשויות למשל ממוחזר, או מנייר, ולא כמו שמשתמשים כבר בארצות הברית, ולא מדברים שעשויים מפלסטיק שמגבירים את... אנחנו קוראים את הדיאודורנט והבושם שלנו, שיהיה ידידותי לאוזון. אנחנו משתמשים במכוניות. בוא נגיד, גם הציבור הדתי, כמו שמסתכלים על הבד"ץ ועל ההכשרים, להסתכל שלא נעשה ניסוי על בעלי חיים, שלא מזיק לסביבה, שממוחזר. קיבלתי אימייל עכשיו, לפני שאתה מדפיס, זה האימייל למטה חתום, לפני שאתה מדפיס, שים לב איזה נצרך, בשביל שקורטים יערות, וזורקים לזבל, וזה, אנחנו מעמיסים על עצמנו, וזה נשמע כאילו רחוק, ואני הקטן, לא, אתה לא קטן, אני לא קטן, אנחנו לא קטנים, נכון? אני אגיד יותר מזה. אנחנו גם לא התחלנו, אז אין פה עניין שגאווה שלי. אני אגיד יותר מזה, ממה ששאלת. אנחנו היום, כידוע, נמצאים היום ביום של בחירות. אנחנו לא בוחרים את המסות. דווקא היחיד הוא זה שכל מפלגה מעוניינת בו, שהוא זה שבסופו של דבר ימנה ויבחר במסות, במפלגה. גם כאן, כיוון שאנחנו רואים שמלמעלה, יש הרבה מאוד אינטרס שזה לא יקרה. יש אנשים שיש להם אינטרס אחר, ושזה בעלותת הכיס. לכן בואו נתחיל מהאדם הקטן, שזה אנחנו, ומלמטה, ביחד, בכוח, נבנה את זה, ולא נרכוש מוצרים שכאלה, ואז נכריח את מי שיושב למעלה. אני עובר לעניין של היררכיה של רחמים, איך אני עובר את זה נקודתית לעניות דעתך ולתורתך, עם ילד שאומר לי, אני רוצה עוד בפלה, אני רוצה עוד צעצוע. לא, אני אומר, זה בסך הכל די זול, צ'יינה. איך אני בולם את זה איתו? מבחינת הרחמים שבדבר שאסור לו. אני מרחיב עליו, מצד שני זה עוד צעצוע, זה עוד משהו שימלא את הפח זבל, זה עוד זה, אני כבר לא מדבר על הצורה הכספית, שגם זה נקודה, לא בלטה שחית קוראים. נכון. ארגומנט, אני אומר לילד כזה, תשמע, בואו נזהם פחות את העולם, יש לך איזה סלוגן לזה? ככה, קודם כל, מה שילד לא יודע שקיים, מה שהעין לא רואה, הלב לא חומד. אז קודם כל לא צריך להביא למודעות של הילדים שלנו את כל הזוהמה ואת כל הפסולת של העולם, שאנחנו דוחפים להם, שזה גם אני רוצה. נתכנן שכתוב שם, ניתבו, שמרק הכניס את הקדוש ברוך הוא, שזה ניתבו לתאוותיהם. זאת אומרת, הוא לא רוצה קניות, עכשיו הוא הולך לעשות window shopping, אולי אני אדלק על משהו. נכון. וזה מוביל להשפעה ולזבל. אתה גם גורם לעצמך הוצאות בכיס, גם אתה לא תסבע מזה, גם אחר כך תזהם את ה... תזכור, מה שמדליקים צריך לשרוף. צריך בוא, תגיד לי הרב, בוא נהיה רגע יותר פרקטי, היררכיה. על מי אני מרחם? דיברנו פה על רחמים, יצאנו, מה זה טוב בתוכנית הזו? יש לנו עולם הבא גדול. תגיד לי, על מי מרחמים קודם? תשמע. על העולם, על אובמה, על האינטרס של אלה בדרום הארץ, על החיילים שלנו, על הצדיקים, תלמידי חכמים. בוא ניקח דוגמה פשוטה. יש לנו מצב כלכלי בבית, שני בני הזוג יושבים בממוצע נגיד על 8,000 שקל בחודש, דוגמה. לא רשום ברוטו נטו, ואנחנו עכשיו צריכים להתחיל לחלק את זה. יש לנו ילדים, יש להם צרכים, בתוך הצרכים של אפקט החממה כמובן. יש להם צרכים, יש להם חוגים, יש להם דברים אחרים. יש לנו גם כן צרכים. תחשבו ירוק. אולי זה יעביר את זה, ירוק. נחזור לענייננו? לענייננו. נזפזפ בחזרה. ועכשיו אני רוצה לחלק את הכספים האלה. יש גם הרבה צרכים. יש הוועד למען החייל, יש קק"ל, יש האגודה למען חולי סרטן, יש אגודה למען האיידס, יש הרבה דברים חשובים שצריך לתרום להם. מה בא קודם סדרי העדיפויות. אז ההלכה קובעת דבר מדהים ומזעזע, שבעצם אומר, עניי ביתך קודמים. הבעל הוא העני של האישה. האישה היא ענייה של הבעל. מבחינה רוחנית קודם כל. את רוצה לתרום החוצה, לעסוק בשביל התנועה למען קידום מעמד האישה באפגניסטן, אין לי בעיה. קודם כל תדאגי קצת לתת לילדים שלך, קצת לתת לבעלך. בקרה אצלנו אישה, נתנו לה במה לדבר, היא אמרה שהיא באה מבני ברק, והיא עובדת בבית יתומים. שאלנו אותה, וואו, בכמה משלמים? אנחנו לזה בהתנדבות. אמרה, וואו, זו אישה צדיקה. וכמה שעות את עובדת שמה? 24. רגע, אז מתי את הולכת הביתה? וכמה ילדים יש? 15 ילדים. מתי את הולכת הביתה? אמרה, זה הבית שלי. הייתה לה הסתכלות שהבית שלה זה בית יתומים, ככה צריך להסתכל על הדברים. אז קודם כל אני דואג לביתי. אם נשאר זמן, כסף, כוח, משאבים, חוכמה, זה, תתרום החוצה מעשר. צריך לתרום החוצה, צריך שמישהו יהיה שם. אבל אם הבית מסוגל לסבול זה. עכשיו אני רוצה להתקרב לפריפריה. כבר הבית, דאגו לזה, הילדים בסדר, הילדים במכבסה, הבית כבר בחיתול, הכל טוב. אוקיי. מה אני עושה הלאה? קודם כל, אני אהיה עירי. רואים מה הצרכים שבתוך העיר שלי.
יש לך כוח, אתה רוצה נגיד לתת הרצאה משהו, תן בעיר שלך. יש לך כסף לתרום, תן לקופת הצדקה בעיר שלך, אל תלך לתרום לי. אין נביא בעירו. אין נביא בעירו, אבל כסף יקבלו. אוקיי, אז פחות או יותר אנחנו מתחילים לקבל את התמונה. נראה שביידיש קוראים לזה, אני לא רוצה להתפדח, אבל קלוצ'קשס, משהו כזה. כן. מותר לרחם על ערבי? התשובה היא, קודם כל כן, עכשיו למה? מצווה לרחם על ערבי. מצווה לרחם על ערבי? כן, לא רק על ערבי. על בדואי, על בודהיסטי, על נוצרי, על אפיפיור, על כולם מצווה לרחם. מתי וכאשר אותו אדם אינו בא להזיק אותנו, אז בוודאי שכל אדם נברא בצלם אלוקים. אין לנו עניין שאדם אחד הוא יותר טוב מזולתו, זה לא נכון. אני שמעתי מהרב שלי, הרב של רמת השרון פעם הייתה איזו רעידת אדמה באיזה מקום אחר, ואיזה מה? כואב הלב. אז אמרתי, מה? הוא לימד אותי, חינך אותי, צריך לכאוב הלב על כל אדם בכל מקום שהוא נמצא, ודאי אם הוא לא נגדי כמו שאמרתם, זה כואב הלב שקרה לו משהו, אפילו הכי קטן, ככל שכן מוות ואיזה אסון. אני רוצה לתת דוגמה שהדברים לא יישמעו לציבור כאילו הם נמשכו מתוך השרוול. ובזה נסיים. בוודאי. הבבא סאלי, זכר צדיק, קדוש לברכה. את הבן של המושל של מרוקו, שהיה עבריין וחי אורח חיים פרוע בתור ילד, ואף אחד לא היה יכול לעצור בעדו. אמר הבבא סאלי, התשבנו אותו, אמר, אני אגדל אותו אצלי בבית. והוא גידל אותו אצלו בבית במשך חודשים ארוכים. והוא זה שהכניס בו את הרחמים וחמל עליו, וכשהוא גדל והוא היה למושל כל מרוקו. ואז היה גזרה נוראה באמת לכרות את הגזע שעליו ישבו כל היהדות. בבא סאלי הרים לו טלפון, ואמר לו, בבא סאלי, אוי, כבוד הרב, ובזה נתבט לו, לפעמים הרחמים, אנחנו קודם כל עושים את זה לא בשביל להסתרס. רחמים רבותיי, רחמים, בזה אנחנו מסיימים, באמת, מותר לכם להיות רחמנים וגילינו להרבה מקומות, וכנראה שזה גם עושה טוב. רחם עליי, הרב, אני חייב לסיים את התוכנית. רחם עליך. מחול? מחול. מחול!